אנחנו מצויים במגפה עולמית שעוד לא הייתה כמוה בהיסטוריה, שהעולם כולו נמצא במגפה. ויש שאלה, מה תפיסת ההלכה מבחינת הדאגה לעצירת המגפה? אנחנו יודעים שבתורתנו הקדושה פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, חוץ משלוש עבירות שעליהם נאמר הדין של יהרג ואל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ולכן צריך לדעת שקודם כל הגישה העקרונית שלנו צריכה להיות שאנחנו חובה עלינו לעשות כל המוטל עלינו על מנת למנוע את הסכנה. הרמב״ם פרק ב' בהלכות שבת שעוסק בפיקוח נפש בשבת כותב בפרק ב' בהלכה ג', כשעושים דברים האלו אין עושים אותם לא על ידי גויים, לא על ידי קטנים, לא על ידי עבדים, אני מדלג, אלא על ידי גדולי ישראל וחכמיהם. כלומר, הפעולות ההצלה זה לא ההלכה מתירה, אלא יש אחריות על גדולי ישראל שהם אלה שיבצעו את זה. לא רק גדולים ביחס לקטנים, שיטת הרמב״ם, גדולי ישראל וחכמיהם. ואסור להתמהמה בחילול שבת לחולה שיש בו סכנה, שנאמר אשר יעשה אותם האדם וחי בהם ולא שימות בהם. הרמב״ם מכריע כדעתו של שמואל, אחרי שהמקורות התנאים מביאים הרבה מקורות של גדולי התנאים, מה המקור שספק פיקוח נפש דוחה שבת, אומר שמואל מקור אחר, וחי בהם ולא שימות בהם, והגמרא אומרת שהמקור של שמואל עדיף על פני שאר המקורות. מסכם הרמב״ם, הלמדת שאין משפטי התורה נקמה בעולם, אלא רחמים וחסד ושלום בעולם. ואילו המינים שאומרים שזה חילול שבת ואסור, עליהם הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטים לא יחיו בהם. הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, בארץ וחי בהם ולא שימות בהם בצורה מאוד מאוד מדויקת. והוא טען, רב שלמה זלמן אוירבך טען, שלא יהיה מציאות שבגלל ההלכה אנחנו נגיע לסיכון יותר גדול מאשר על פי נורמות הבטיחות שהחברה קובעת. כלומר, אם אנחנו מצויים במצב שבגלל בתי כנסיות נדבקים יותר וחס וחלילה מתים יותר, לפי הרמב״ם זה חילול השם ואין משפטי התורה נקמה בעולם אלא רחמים וחסד. וחס וחלילה, כאשר אנחנו רואים שבגלל ההלכה נפגעים יותר, זה אומר שמשפטי התורה נקמה בעולם, דבר שבלתי אפשרי להגיד אותו. זו צריכה להיות הגישה, ומן הראוי שההלכה תנהיג את העולם ולא רק נגיב. ואני חושב שאם לדוגמה אנחנו מדברים על מערכת הערכים, שלצערנו הרב במדינת ישראל ההפגנות של בלפור חשובות יותר מדברים אחרים, זה לא צריך לשנות את ההלכה. יש דתות שאצלם כל דבר הוא יהרג ואל יעבור, אבל תורתנו הקדושה יש רק שלוש מצוות של יהרג ואל יעבור. זו צריכה להיות הגישה. עכשיו, המציאות שאנחנו מצויים בה היא מציאות של פיקוח נפש של ציבור. לכל אדם יש אחריות פרטית עליו, אבל כל אדם גם יכול להדביק אחרים. לכן אנחנו מצויים במציאות שמוגדרת כפיקוח נפש של ציבור. לצערנו הרב בימים האלה, כל יום נפטרים כמה עשרות אנשים. זה אומר שאם נעצור את המגפה מוקדם יותר, ימותו פחות. ברור שהדבר הזה הוא בגדר פיקוח נפש. אני רוצה להסביר מה אני מתכוון פיקוח נפש של ציבור. כאשר עוסקים באדם הפרטי, לכאורה סכנה ברמה נמוכה כל כך, אדם לא חושש לה. אבל במסגרת הציבור, הסכנה הפרטית נהפכת להיות סכנה ודאית. מה זה אומר? יכול להיות שאדם באופן פרטי יגיד, אם אני לא אתחסן, לא יהיה לי שום דבר. אבל אם הציבור כולו לא יתחסן, 100% ימותו כל יום עשרות אנשים,
ולצערי הרב אולי יותר, אינני רוצה לפתוח את פי לשטן ולתאר דברים גרועים, כפי שיש מדינות בעולם שמתים יותר. לכן, לעניות דעתי, החיסון, גם אם יש אנשים שיש להם חששות מסוימים, חששות ביחס לחיסון, חששות מסוימים, הסכנה היא ודאית, החששות הם ספקולטיביים, לכן אנחנו אנשי הלכה הולכים על פי רוב, ומכיוון שהחברה בדקה והסיכונים הם שוליים והסכנה היא ודאית, חלה חובה ואחריות מלאה על כל אחד להתחסן. מי שאיננו מתחסן, לעניות דעתי הוא בכלל ארור עושה מלאכת השם רמייה. מי שאינו מתחסן הוא פרזיט, הוא אדם שחושב רק על עצמו, לא אכפת לו מאנשים אחרים. אני חושב שיותר מזה, אם ההלכה הייתה מנהיגה את העולם, היה צריך לבוא ולומר, מן הראוי עכשיו 24 שעות ביום, 7 ימים בשבוע, לחסן על מנת לעצור את המגפה כמה שיותר מהר. אני רוצה להסביר, השיקול דעת של פיקוח נפש של ציבור, יש לו הרבה יסודות, ואני אביא שניים מן היסודות. אנחנו יודעים שיש גמרא בסנהדרין, שהגמרא אומרת שרבי ינאי אמר פוקו וזרעו בשביעית משום ארנונה. ארנונה זה מיסים, הוא אמר להם ללכת ולזרוע בשביעית. תוספות מקשה על זה קושיה. ואם תאמר משום ארנונה התירו לחרוש ולזרוע דהווה איסור מדאורייתא, איך אפשר להתיר בגלל מיסים לעבור איסור תורה של שמיטה? מתרס תוספות שני תירוצים. תירוץ ראשון, שמדובר בשביעית בזמן הזה שהיא דרבנן. אבל תוספות מתרץ עוד תירוץ, שגדולי ישראל בנו על זה יסוד גדול. אינמי, יש לומר, דפיקוח נפש הוא, ששואל להם המלך מס, ואין להם מה יפרענו, ומתים בתפיסת המלך. והכי יתמר בירושלמי, משום חיי נפש. ארנונה בהתייחסות לאדם הפרטי זה לא פיקוח נפש. אבל ארנונה בהתייחסות לציבור שלם זה פיקוח נפש. מקור נוסף שמצאתי זה בתוספתא במסכת בבא מציעא. מה קורה כאשר יש מעיין של בני עיר? ועיר אחרת אין לה מים. ויש דיון שלם, לא אכנס לכל הפרטים. אומרת הברייתא בתוספתא שהכביסה של בני האדם היא בגדר פיקוח נפש. ובירושלמי מופיע שזה מוגדר בגדר חיי נפש, ממש פיקוח נפש. גם ירושלמי בנדרים, גם ירושלמי בשביעית, לא אכנס לפרטי הדיון. מה אנחנו למדים מזה? הפיקוח נפש של האדם הפרטי, שאולי הסיכון הוא אחוז נמוך מאוד, ביחס לציבור זה נהפך להיות דבר ודאי. כל אדם צעיר הוא גם יכול ללכת ולפגוע באדם אחר, והוא יכול אפילו שיהיה לו גדר של דין של רודף, אם הוא לא דואג להישמר. ולכן לעניות דעתי, מבחינה הלכתית, חלה חובה מוחלטת על כל מי שמגיע תורו על פי סדר העדיפות שמשרד הבריאות קובע, חלה עליו חובה להתחסן על מנת שהמגפה תעצר כמה שיותר מהר. כל יום שהמגפה תעצר קודם, זה הצלה של עשרות אנשים. זה בוודאי גדר של פיקוח נפש, ואם משפטי התורה הם לא נקמה בעולם, אני חושב שצריך שיהיה בזה קידוש השם מאוד גדול. אני חושב שגם כן צריך להבין גם ביחס לתפילה. אנחנו כל הזמן מגיבים, כאילו פוגעים בתפילה. כל התפילה היא מדין ונקדשתי בתוך בני ישראל. ואם חס וחלילה יבינו שתופסי התורה מתים יותר, זה בדיוק ההפך מנקדשתי. זה חילול השם שאין כדוגמתו. לכן בעזרת השם אני מאמין שכל תופסי התורה וכל אנשי ההלכה שרוצים לעשות את רצון השם ולקדש שם שמיים, וכל עם ישראל שכולם בנים של הקדוש ברוך הוא, יותר מזה אני מקווה שגם כל העולם יתחסנו,
ותיעצר המגפה, ונוכל להמשיך לקיים תורה ומצוות ולהתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, מסוף העולם ועד סופו.